שלום לכם חברים, קוראים לי איתן פרש ואני היום אעשה סרטון איך להשתמש ב-DJ, מי שמעוניין בזה ברור, ו... אה, ומקווה שתהנו מהסרטון. אז דבר ראשון אנחנו נצטרך שתיכנסו לווירטואל DJ, מזה תצטרכו להוריד באינטרנט, זה הורדה חינם, 5 דקות וזה כבר ירד. נכנסים לווירטואל DJ ואז הוא פותח לכם מסך כזה. ברגע שהוא פתח יש לכם פיילס, בפיילס יש לכם את כל השירים שאתם רוצים. במקרה הזה אז יש לכם פה את השירים האלה, אז למשל נשים את השיר הזה ואת השיר הזה. אז תראו, פה בצד שמאל למעלה, באמצע יותר נכון, יש לכם BPM, זה מהירות השיר במכות. זה חשוב מאוד להחלפת שירים במיקסים. פה יש לכם הנחה והגברה של השיר. פה המהירות של ה-BPM, כמה שנעלה אותו הוא יהיה יותר איטי, כמה שנוריד אותו הוא יהיה יותר מהיר. עכשיו, ב-EQ, פה יש לכם פילטר, ברגע שאתם מפעילים שיר, אז אם אתם תורידו את זה עד למטה, לא ישמעו כלום. אם תעלו את זה עד למעלה, ישמעו חזק מאוד ולא רוצה שזה יביא אותם. אם לא, יש אופציה אחרת שהיא שלושת אלה, high, mid ו-low, שזה אומר אם תניחו את זה, כל הצלילים החזקים ירדו, אם תגבירו הם יעלו, וכך גם לצלילים באמצע ולצלילי בס. עכשיו, ב-FX זה אפקטים. באפקטים יש לנו מיליונים של אפקטים, במקרה אני גם הורדתי מהאינטרנט, כמה שניות וזהו והכל אצלכם. אני לא אסביר על כל אפקט כי אם לא זה ייקח לנו שעות. ברגע שלחצתם on אז זה יעבוד, ברגע שאתם תלחצו שוב זה לא יעבוד. לופים, הלופים שלנו זה מצחיק אבל גם שאנחנו צריכים לדעת. לופים זה בערך, אנחנו משתמשים בלופים של 2 עד 4, ב-8 פחות משתמשים בהם כי זה כבר יותר מדי ארוך, 64 בכלל לא משתמשים אף אחד, ואחר כך יכולים לרדת ל-1 חלקי 16 חלקי 32, וזה עושה דבר כזה. זה, אתם רואים כמו כאן, זה פשוט חוזר על השיר, חוזר על עצמו. אם תיקחו 4 זה יהיה רק יותר ארוך, ואם תלכו כמה שיותר למטה זה יהיה הכי קטן, כמו שאתם שומעים, לא כיף לאוזן. אז ברגע הזה אתם מחליפים שיר. אני לא אראה איך מחליפים שיר כי זה מסובך מדי. אני רק אסביר טיפה מה הוא צריך לעשות, מה זה כל דבר, ובסרטון הבא אני אעשה שירים. עכשיו יש לנו קיואים. מה זה קיו? קיו, מה התפקיד שלו? זה להתחיל מנקודה כלשהי שאתה רוצה. כמו נגיד אני רוצה להתחיל מהנקודה הזאתי, דקה. אנחנו רוצים להתחיל מהנקודה הזאתי, רק נמליך את זה כי זה כבר בראש. אנחנו רוצים להתחיל מהנקודה הזאתי, אז נלחץ Q1, וברגע שאנחנו נלחץ פה, זה יתחיל לנגן. נוריד, זה יחזור לאותה נקודה שאנחנו שמנו. אחר כך כל מיני דברים קטנים, זה מעביר לשיר הזה, ואם תעבירו לצד שני זה יעביר לשיר הזה. יש לכם גם חיבורים לאוזניות, הקלטות שירים. וירטואל די-ג'יי זה אחלה של תוכנה להתחלה. זה גם לא קשה להבין. פה יש לכם כל מיני אפקטי ביניים כאלה, שזה כל מיני סירנות, פיצוץ, איירון,
יש לכם קיק, שזה דברים כאלה, אייט וכל מיני דברים כאלה, שזה גם מגניב, ומקווה שאתם נהנתם, למדתם טיפה, ואז עוד קצת ואתם תהיו די-ג'ים טובים. תודה שאתם צפיתם בסרטון, מקווה שזה מאוד עזר לכם, גם אם זה די-ג'יי רגיל שרק התחיל, ובמקרה אני גם די-ג'יי של כמה שנים, אז תהנו לכם בדי-ג'יי.